שלום, כאן אורנה אורבך. אני מדברת אליכם מהסטודיו שלי. יש לי חדשות והחלטתי לשתף אותם בווידאו. יש בלוג חדש שחלקכם נרשמתם אליו כבר, שנקרא סטודיו טוב דיו, שזה שם הספר שלי שיצא לפני שנה. תפקיד הבלוג מבחינתנו הוא ליצור ספרייה. אני מגלה שקצת יותר קשה לחפש בפייסבוק, יש המון חומרים וצריך המון סבלנות וזמן כדי למצוא דברים. בבלוג זה יהיה יותר מאורגן ויותר נגיש, וזה גם יהיה חשוף לאנשים שאין להם פייסבוק. יש הרבה אנשים שאין להם פייסבוק ומבקשים, אז יהיה להם בלוג. אז זאת חשיפה נוספת. דבר נוסף, אני הייתי עסוקה באיזושהי שאלה שעולה בכל מיני וריאציות. מורות, גננות ומטפלות מביעות בפניי בנימוס, אבל מין שאלה כזאת, אין לך בעצם מושג באיזה תנאים אנחנו עובדים. את, יש לך את הניסיון שלך ואת הידע שלך וכל מי שאת, ומה שקורה היום בעולם זה לא דומה למה שנדמה לך. השאלה הזאת עולה בכל מיני מצבים ובכל מיני וריאציות, וזאת שאלה ממש ממש טובה. וחשבתי, איך אני יכולה לעזור עם הדבר הזה? כי אני מבינה שהדמות שלי, הפרסונה, היא דמות של יודעת כל או יודעת הרבה, ובחורה בת 22 שרק התחילה לעבוד, באמת לא יודעת עדיין, אין סיבה שהיא תדע. הדבר הזה יכול לאיים ואפילו לייאש. אני רוצה לסגור את הפער הזה, ושאלתי את עצמי, מה אני יכולה לעשות? ונזכרתי, לאורך הקורונה היו לי אפשרויות וזמן, איך אני הייתי? בגיל 19, 17, 23, 42. הידע שלי הלך ונצבר, הוא לא נולד איתי, אני לא נולדתי כזאת. ואני גיליתי, להפתעתי, אני אף פעם לא ראיתי את זה או לא חשבתי על זה, שהקמתי 13 סטודיואים בחיי, ואני לא שיערתי מספר כזה. אם היו שואלים אותי, הייתי אומרת 5, זה היה המספר שעולה לי. והתחלתי לכתוב סיפורים קצרים. שמתארים כל מיני סיטואציות של סטודיואים שאני למדתי בהם או עבדתי בהם או המצאתי אותם או יצרתי אותם. הסטודיו הראשון שמתואר בסיפור הראשון הוא מגיל 12. כשהייתי בת 12 וגרנו בארצות הברית והיה שם סטודיו לאומנות. אני לא חושבת שידעתי את המילה סטודיו ובכלל לא קראנו לזה ככה, בטח זה היה ארט קלאס או משהו כזה. וזו הייתה חוויה מכוננת בחיי. אז אספתי את הסיפורים באופן כרונולוגי. הסיפורים יגיעו במייל למי שתרשם לבלוג. זה יגיע אולי דרך הבלוג וזה יגיע אולי דרך מייל, אני עוד לא החלטתי, והם גם יוקלטו, הם גם יהיו באודיו, כי גיליתי את העולם של האודיו ואני מאוד מאוד נהנית ממנו. אז אתם מוזמנים להירשם בבלוג, לבלוג. עכשיו, יש עוד דבר וזאת חדשה מאוד מאוד גדולה. אני מאוד מאוד רוצה להשפיע על מערכת החינוך למצב יותר טוב. אנחנו כמה פעמים השתמשתי במושג להדליק נר מנר. רבות מכן שנמצאות פה בקבוצה כבר 4, 5 ו-6 שנים, עוזרות ותומכות ומריצות את הדברים האלה. אבל אני מרגישה שאני לא מצליחה להגיע להמון אנשים שאפשר היה להגיע אליהם, ואני בוודאי לא יכולה להגיע לבקר בכל סטודיו או בית ספר שמזמין אותי. זה בלתי אפשרי לעשות ביקורי סטודיו כאלה פיזיים, מהבוקר עד הלילה. ולכן בשנתיים האחרונות אני עובדת על קורס מקוון, איך מקימים סטודיו פתוח. כאשר העיקרון מתאים למורה, למטפלת וגם לגננת שרוצה שאזור היצירה שלה יהיה יותר מדויק. כי הסטודיו הוא מיכל, הסטודיו הוא מטבח. ובאותו מטבח אפשר לעשות חביתה, אפשר להכין גם ארוחה צרפתית או אפילו אוכל יפני. העיקרון הוא אותו עיקרון, הוא בהתאמה למורה או למטפלת או לגננת שנוכחת בו ולמטרות הדידקטיות או המטרות הטיפוליות או המטרות הפדגוגיות. אבל העקרונות של סטודיו הם אותם עקרונות. ואת זה אני אלמד בקורס מקוון שהוא כבר כמעט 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 מוכן. 5 שיעורים שיש בהם המון דימויים מהקבוצה של מורות שאפשרו לי להשתמש בצילומים שהן עשו. זאת אומרת, זה יהיה קרוב לעולמכן, זה סוגר פער, זה לא צילומים מדהימים מרג'ו אמיליה, שאיפה אני ואיפה רג'ו אמיליה, אין סיכוי בבית ספר שלי מבטון לעשות כזה דבר.
אבל כן אפשר לעשות המון המון המון, ואת זה אני מראה בקורס. הקורס בנוי ככה שבחמישה מפגשים, כמובן שאת בונה אותם בכסף שלך, תוך כשבועיים יכול לעמוד סטודיו, בין אם יש לך חלל ריק, חדר ריק, ובין אם יש לך חדר שהוא כולו עמוס מבולגן ולא ממוין. אני מוליכה אותך שלב שלב עם חוברת עבודה שהיא בעצם מלמדת אותך גם לצפות, ומלמדת אותך להתבונן לעומק במה שאת עושה, וזה כלי לחיים. אז הקורס הוא הדבר הכי קרוב של ביקור שלי אצלך. לא תצטרכו אותי אצלכם. הקורס יעשה את העבודה הזאת. מי שנרשם לבלוג ידע מזה ראשון. אני מאוד מאוד אשמח אם תרשמו. אפשר להשאיר בבלוג מחשבות, הערות. אפשר להביא דברים מהבלוג לביקורי סטודיו. מה שתחליטו ויתאים לכם. ואני אשמח לפגוש אתכם, וביחד נעשה את השינוי עוד יותר משמעותי וגדול. תודה.